שלום לכולם, אני נמצאת כאן במושב משמר איילון והחלטתי לעשות כתבה קצת שונה ולראיין את חיות המחמד שלנו. המרואיין הראשון שלנו הוא דוגי הכלב. דוגי, איך עוברים עליך הימים האחרונים? אני מפורק. המשפחה שלי רבה כל הזמן מי מוציא אותי לטיול. אני הולך הלוך וחזור 100 מטר לפה ו-100 מטר לשם. הרגליים שלי כבר לא סוחבות אותי. הדבר הטוב שיצא מכל התקופה הזו זה שיש לי ארוחת שאריות טריה כל יום. באמת נשמע קשה. דוגי, לך תנוח, תקפוץ מנוחה, תנצל את הזמן שהמשפחה שלך רגע ברוגע. אני רואה שהמרואיין הבא שלנו הגיע, בואו נעבור אליו. המרואיין הבא שלנו ביקש לשמור על זהותו בדויה. הוא נמצא תחת לחץ ציבורי נרחב בתקופה האחרונה, ואנחנו נתחיל לדבר עכשיו עם עין העטלף. עין, ספר לנו איך עוברים עליך הימים. עליי? או, זו שאלה טובה. עד לפני כמה חודשים הייתי חיה שקטה וצנועה. אני חי בלילות, סגור בתוך המערה שלי. לא עושה בלגן. לפני כמה חודשים איזה סיני המציא על בן דוד שלי סיפור. אמר שאכל אותו וקיבל איזה וירוס. מפה לשם, חצי כדור הארץ בהסגר. עכשיו מפיצים עליי שמועות, יורדים עליי, הוציאו לי שם רע. לשון הרע. אני ממליצה לך להוריד פרופיל. תיכנס למערה, תישאר בחושך. אני משערת שעוד מעט כל הדבר הזה יחלוף. נעבור למרואיינת האחרונה שלנו, פיית השיניים. פיית השיניים, בואי תספרי לנו איך עוברים עלייך ימי הקורונה. לא פשוטים, נופלות כל הזמן שינות. אני ממציאה מתנות לילד אחד מירושלים, הבאתי נעליים לילדה מנס ציונה, הדבקתי בקורונה, אני בדרך למשמר איילון, הבאתי לילד חילזון. מורכב. אכן ימים לא פשוטים עוברים עלינו, כולנו ספונים בבתים ו... כמו שאתם רואים, גם החיות חוות את התקופה הזו כתקופה קשה. אנו כאן ממשפחת זורדה, מאחלים לכם חג פסח שמח ושכל התקופה הזו תחלוף במהירות.